היום ה-15 במאי, היום אותו מכנים ערביי ישראל יום הנכבה. כן, זה היום שלפני 75 שנים בדיוק הבריטים סיימו כאן את המנדט ועזבו את ישראל חזרה לארצם. שעות ספורות קודם לכן, בצוהרי יום שישי, הכריז דוד בן גוריון על הקמת מדינה יהודית כאן בארץ ישראל. אז בואו נדבר רגע על יום הנכבה ומה המשמעויות שלו. הכל מתחיל עוד לפני כן. בכ"ט בנובמבר מחליט האום על חלוקתה של ארץ ישראל לשני חלקים לא כל כך שווים, בהם ישבו יהודים צד אחד וערבים מהצד השני. התגובות לא איחרו לבוא. בישראל, בצד היהודי, ריקודים ושמחה רבה על כך שאומנם מדינה קטנה, אבל קום תקום מדינה ליהודים. מהצד השני, אצל הערבים, כעס גדול ואגירת כלי נשק. בעצם זה האות שבו פתחה ונפתחה מלחמת העצמאות שלנו. הדבר הזה הולך ונמשך חודשים ארוכים ורבים. כמובן, בזמן הכרזת המדינה, ערביי ארץ ישראל שותפים לכל אויבינו מסביב בניסיון להוציא אותנו מכאן, להשמיד את העם היהודי כאן בארץ ישראל ולגרש אותו מארצו. הדבר הזה, עם הרבה הרבה עזרה מלמעלה ועם הרבה הרבה אומץ יהודי וגבורה יהודית, לא צולח בידם. המדינה היהודית קמה, ולא רק שקמה באותם גבולות שנקבעו בתוכנית החלוקה, אלא מרחיבה את גבולותיה. ומה עם ערביי ארץ ישראל? כן, אותם אלה שנתנו יד להשמדה של העם היהודי בארצו, הם מגורשים או בורחים מכאן מפחד המלחמה. והנה, שנים לאחר מכן, הם קובעים את אותו יום, ה-15 במאי, כיום האסון הפלסטיני, כך הם מכנים אותו. היום בו הם ניסו להשמידנו, ובזכות גבורתנו הגדולה, הם נאלצו לפנות את מקומם, ולתת לעם היהודי את הזכות הגדולה לשוב לארצו. הדבר הזה הוא לא ייתכן ובלתי אפשרי. יום הנכבה ברבות השנים הופך להיות מופע שנאה וסתנה כנגד מדינת ישראל, כאשר סמלים רשמיים של המדינה, ביניהם הדגל ועוד כמה, נתונים בצורה כזו לביזיון, לקריאות גנאי כלפי המדינה. כן, אותה מדינה בה הם אזרחים, אזרחים שצריכים להיות נאמנים למדינה בה הם גרים, ולא משנה מה זהותה של המדינה הזאת. ערביי ארץ ישראל בחרו ובוחרים צד שנה אחר שנה. מדינת ישראל לא יכולה לאפשר ליום כזה, שנקרא יום נכבה, יום אסון, להתקיים בתחומיה, להימצא בגבולותיה. הדבר הזה הוא לא ייתכן ולא אפשרי. ערביי ישראל יצטרכו לבחור האם הם לוקחים צד והם עם אויבינו בניסיון להוציאנו מארצנו, או שמא הם אזרחים במדינה הזאת, הם שותפים לבניינה ולתקומתה של מדינת ישראל, ואם כך, הם צריכים גם להתנהג בהתאם, לכבד את מוסדותיה וגם את סמליה.